כל הישראלים מדברים על ניסיון חיסול של מוחמד דף, הסגן שלו וזה, אבל יש את הסיפור המרכזי שמנסים לו לסקר, ובכלל מאז שביעי לאוקטובר. מה זה הסיפור המרכזי? שנהרגו יותר ממאה חפים מפשע, ילדים, נשים, מבוגרים, וכאילו זה עובר כזה כמו אוכלה, כמו איזה כוס מים, שאין לו כוס מים, ah, אה, הרגו מאה? טוב, יאללה, לא משנה, זה בסדר, יש עוד מיליונים כמוהם. ואני מרגיש מאוד מאוד כאילו, זה מע קודם כל מעליב, מתריס, ואני כזה אומר... אני לא מצפה מהתקשורת הישראלית שתיתן את כל התמונה ותראה את התמונה. זה בסדר, מה זה זה בסדר? זה לא בסדר. אבל כאילו אני מרגיש שאין סיקור, אין סיקור. אני לא יודע איך את רואה את זה מהצד שלך, אבל אני רואה שיש סיקור לצד אחד, לכאב אחד, והצד השני בכלל לא קיים. וזה לא קשור רק לשביל האוקטובר. מאז השביל האוקטובר זה קיבל תאוצה. ואני פשוט, אני לא יודע איך להתמודד עם זה.